התרגיל משחק כיוון רוח הפוך מזה שאתה רואה עכשיו. רותה, קיבלתי קודקוד רמז קנה, קודקוד רבקול, קבל את תיקוז, כחול ורוד, אני חוזר, כחול ורוד. רבקול אחד קנה, קודקוד רבקול, לא קיבלתי. במהלך הדקות הקרובות אנחנו נציג לך מולנו שכונת רמות. אנחנו במציאות משתנה, וכדי לתת מענה לאיומים המשתנים אנחנו משקיעים הרבה מאמצים, הרבה תרגולים. אנחנו פועלים בניסיון, בתבונה, בהרבה אחריות, ואנחנו מקדמים את הרעה.